ואיפה אתה נמצא מורד? הבן שלי צעק, הבן שלי נזף דם, הבן שלי חזר בני שנתיים. אנשים אכזרים מאוד שעשו לבן שלי ככה, מאוד. אחרי שפתחתי עיניים, מצאתי כל הדולפינים ליד. זה היה היום הראשון שלי. הנחת שלי אני מקבל כשאני איתם, אני אומר, אתה לא בא לצאת מהמים. איך אתה מרגיש עכשיו? טוב, כן, פוקר. ואתה זוכר שהגעת בהתחלה? לא זוכר. מה עם הבית? אתה רוצה לחזור הביתה? לבקר? החלום שלי שמורד, מה אני אגיד, יחזור הביתה, אוקיי? יחזור הביתה עם אלף סוסים, עם אלף סוסים. בכניסה של קלנסווה יחכו לו שמה. נשמה שלי, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך בבא, אני אוהב אותך מאוד, אני הכל נעשה בשבילך בבא, כשאתה תחזור כמו שהיית, כשאני גדלתי לך תינוק, איך אני ראיתי אותך תינוק מאוד.